אנחנו צריכים לעבוד באופן כזה, הם בניגלה, הם בסוג'ס, הם כמעמית וזה, הם בהנהגה הנשית הזאת. לדברנו, לפעמים מרחקים על ידי זה. וכאשר נהג כפי שצריך, יהיה ארץ אונגי, יהיה פורנית, זה הכל. ברבי יבוא. כל מה שנמהר, מה שאנחנו צריכים לעשות, אז זה יפול גם כן שהרבי יבוא יותר מהר. זה ידיר הפסחתנים שכל העולם כולו ידע, ידיר לקדוש ברוך הוא.